תשלח שם חדש, היא ענתה לך, תשלח. איפה? בטח זה יכתוב לי משהו, נכון? יופי. לא באמת אכפת לי. אני אגיד את ההודעה הזאת דרך הטלפון. תשחרר אותי. חיית ילד בן 5. הוא לא דומה לאיש רומנטי ורגיש. איתי, מה קורה? איתי, כנס. כנס לפורטנייט או לדיסקורד, אני לא יודע. הוא לא נראה כמו איש דומה לאיש רומנטי ורגיש. אני שונא את הילד הזה, אחי, הוא כל הזמן מחדש הכי מעצבנתי. הוא פשוט בא אליי ללייב ומספק לי על העסק שלו. מה אכפת לי? מה אתה חושב שזה מעניין אותי? באיזה כיוון אתה חושב שזה עושה לי איזה משהו שמעניין אותי שאני הולך לעסוק ואז אני אומר לו, אחי, אתה יכול להפסיק? והוא ממשיך. ואני מוחק לו הודעות. עכשיו אני קם. תקשיב, ואני מוחק לו הודעות, והוא אומר לי, הנה הוא מוחק לי עוד הודעות. פיים דונדה פוד. משהו כזה מאיפה לי. ואז הוא גם מביא את החברים שלו, את המודים שלו, והם באים אליי והם מתחננים אליי שאני אסלח לו. אתה מבין, אחי? אין לי כוח. פעם קודמת אני כן, הצלחתי לו בעצמי, כי כבר לא... אמרתי, טוב, יאללה, צ'אנס אחד אחרון, לא יותר מזה. עכשיו אני באמת לא אסלח לו, זהו. ואני יודע שתמיד אני אומר את זה, אבל עכשיו באמת אני לא הולך לקרות, אני לא אסלח לו. אהבתי. ראית אתמול גנבו לזה? מסכן עודד, אחי, גנבו לו אתמול, ראיתי. גנבו לו קלפים. אבל אני באמת לא יודע כמו חן בסט. תגיד לי שלא כמו חן בסט, שהוא חי בסרט שיש לו עסק. נכון? אבל נכון איתי? תגיד לי שלא. תגיד לי שזה לא. תגיד לי שזה לא קופי. באמת תגידו לי שזה לא קופי, אני באמת. קופי. אוקיי. יופי, עכשיו יש לי זה. אוקיי. הילד הזה, נכון, קרן, אביתר יעני, אתה זוכר שספרתי לך על אביתר? אז זה שכל זמן רב איתי, ואז הוא מבקש סליחה, ומביא לך המודים שלו שבקשו סליחה, אז הוא פשוט בא אליי לצ'אט, התחיל לספק לי על העסק שלו או משהו, ואני אומר לו, לא אכפת לי, תפסיק אחי, לא אכפת לי מהעסק שלך, והוא רק ממשיך, אני אומר לו, לא, מחקתי, הוא כבר התחלתי למחוק לו הודעות, אחר כך הוא אומר לי, הנה הוא מוחק לי, למה אני תמיד אשם, ואני אומר לו, כי אתה לא מפסיק לחפוג לי. על דברים שלא מעניינים אותי, ואז הוא פשוט אומר לי, אני אנעל לך את הערוץ וזה, ואז אמרתי לו, אתה כמו חן בסט, אתה חושב שבאמת יש לך עסק? חן בסט, סליחה, חן בסט. אני לא סדח לגבר חן בסט, התכוונתי. נכון? זוכר את האביתר הזה, הוא באמת חושב שהוא חן בסט או משהו. טוב, אוקיי, צ'אט. אוי... נראה לי שזה הולך להיות לעד סופית. מה? וואט? איך? אין סיכוי. מה? אחד מהם צריך להיות סלף, אחי. הוא צריך להיות סלף קומנדו או משהו.